אוקיי, אז התרגיל הבא הוא תרגיל מאוד פשוט. לעמוד עם שתי רגליים צמודות אחת לשנייה, פשוט להעביר משקל אל קצות האצבעות ואל העקבים. כדי להגביר את הרמה של התרגיל אפשר לעצום את העיניים ולהמשיך להעביר משקל קדימה ואחורה. אותו הדבר אפשר לעשות לצדדים, להעביר משקל אל כף רגל ימין ואל כף רגל שמאל. אפשר שוב פעם לעצום את העיניים על מנת להגביר את הקושי של התרגיל, וזה למעשה כל התרגיל.